הכנסת איציק שמולי, אנחנו יודעים שאתה היית בסוד העניינים, אנחנו יודעים שנפגשת עם אהוד ברק לא מעט פעמים בתקופה האחרונה. היית אמור להיות בקוקפיט הזה, אמור להיות לא שלישייה אלא רביעייה. מה קרה שנשארת במפלגת העבודה? שמע, אני, יש לי מחויבות בסיסית ועקרונית למפלגת העבודה, ולכן אני רציתי לראות מצב, ואני עדיין רוצה לראות מצב, שמפלגת העבודה באה כמפלגה לתוך חיבור כזה. אם הייתי רוצה לחפש לעצמי סידורי עבודה וללכת כפליט לכל מיני מקומות, הייתי עושה את זה. את תגובתך לאיחוד עצמו? אני חושב שמדובר במהלך ברמה העקרונית, שהוא מהלך נכון. אני רק חושב שגם עבור מפלגת העבודה וגם עבור המחנה המרכז שמאל כולו, רצוי שזה לא יהיה איחוד או החיבור האחרון. אני מקווה, אני מודע ללוחות הזמנים, אני מקווה שבמעט הזמן שנותרתי מצא הגמישות והבנה בתוך המפלגה. אז אתה תמשיך לעבוד כדי שיהיה חיבור גם של מפלגת העבודה לדבר הזה. בהחלט. השאלה, האם הדבר הזה גם מקדם אותך שני צעדים קדימה, לבוא לאמיר פרץ ולהגיד לו, אדוני, עכשיו אין ברירה, הנה הקו האדום, אם אתה לא תעשה משהו, אני לא אתן לך לחרב את הבית. תשמעי, אני חושב שהדרך להביא את אמיר או כל בן אדם אחר לנקודה מסוימת זה לא דרך אולטימטומים. אני חושב שאמיר הוא מספיק מנוסה, הוא מפוקח, הוא מבין את המצב לאשורו ואת המצב החדש שנוצר פה. החיבור הזה לוקח את המומנטום כרגע לכיוון של החיבור. מפלגת העבודה יכולה לעמוד מן הצד ולהינזק, יכולה להיות גם חלק מהדבר הזה ולהיכנס בתנאים, אני אומר לכם, מיטביים לתוך החיבור הזה. אני מאוד מקווה שהיא תימצא הגמישות והבנה לעשות את זה. מבחינתך, שאתה מסתכל על המעשה של סתיו שפיר, הוא ראוי? תראי, אני לא, קל לי להיגרר למקום הזה. אני לא רוצה לתת לציונים. אני מסתכל על הדבר ברמה העקרונית. ברמה העקרונית, חיבור בתוך מחנה המרכז שמאל הוא דבר נכון. אני מקווה שזה לא יסתכם שם. אבל בכל זאת, בוא רגע נתעכב על זה. כי סתיו שפיר אמר עוד לפני הפריימריז, אם המפלגה הזאת לא מתאחדת ולא הולכים לייחודים, אני אעזוב את מפלגת העבודה. היא לא שקרה, אמרה את זה לפני הפריימריז. אתה היית במהלך ואומר צריך להתאחד. ואם לא, אם אמיר פרץ ממשיך להישאר למעלה על הסולם, על הגגות, עם הוא ואורלי לוי, אתה תישאר במפלגת העבודה? אם לא, גם אז אם אתה רואה, כמו שאמר מורן, שזה מתרסק? אם לא, אז נראה מה עושים. אני לא יודע מה כרגע להגיד לך מה אם לא. אני כרגע ממוקד באים כן, בלנסות לייצר את האים כן. יש לנו מעט ימים לעשות את הדבר הזה. גם אתה לא מתחייב להישאר בעבודה בכל מחיר. תשמע, מה זה לא מתחייב? מפלגת העבודה, אני לא נמצא בעל תנאי. אני חלק מהרצון שלי. נכון, אבל אם היא מתעסקת ומתאבדת, אז אתה לא תישאר טוב. חלק מהרצון שלי לנסות ולהביא את המפלגה למקום הנכון, זה מתוך מחויבות למקום הזה שנקרא מפלגת העבודה, ולא רק לי ולעצמי. אני מקווה שאני אצליח. אני לא רוצה לשים פה אולטימטומים לאף אחד, אם לא ואם כן. אנחנו ננסה לעשות מעמד שזה יקרה. אם זה לא יקרה, נעשה חושבים ונראה מה עושים. השאלה, האם אתה, כמו אמיר פרץ, מאמין במוצר הזה שהוא יצר, פרץ ולוי אבקסיס, מספיק? יכול להיות שזה מספיק? תראה, אני חושב שההבאה של אורלי, ההצטרפות שלה היא הצטרפות חשובה, אורלי היא פרלמנטרית נהדרת, ויש לה מה לתרום גם במפלגת העבודה ובכלל בכנסת, אז אני בהחלט מברך על ההצטרפות הזאת. אני חושב שאין די בה. כלומר, שריונים זה לא תחליף לחיבורים. בסוף, קורה דבר גדול בתוך המחנה של המרכז שמאל. אנחנו יכולים לבחור לטמון את הראש בחול. אנחנו יכולים להיות חלק ממנו. אני מעדיף להיות חלק ממנו בתנאים מיטביים למפלגת העבודה. אני חושב שבשלב הזה, החיבור שם שנוצר בישראל דמוקרטית, או אני לא בטוח קום להתארגנות החדשה הזו. המחנה הדמוקרטי. המחנה הדמוקרטי רוצה לראות את מפלגת העבודה לא פחות מאשר מפלגת העבודה צריכה להיות במקום. אתה מסוגל להבין מדוע אמיר פרץ החליט לסגור את הדלת על חיבורים, זאת אומרת, הוא התחבר לאולי לוי והודיע לכולכם, זהו, עד כאן, אני לא עושה יותר שום דבר. אתה מבין את הלוגיקה שבזה? אותי זה הפתיע מאוד, מכיוון שגם בקמפיין האחרון, אמנם אני הייתי הכי ברור, וכנראה שגם אני היחידי שהתכוון לזה באמת, אבל לגבי הצורך בחיבורים, אבל כולנו אמרנו את ה ודיברנו על הדבר הזה, ולכן האמירה החד משמעית מאוד מאוד הפתיעה אותי, אבל אני חושב שאמיר יש בו מספיק ניסיון והוא אדם מפוקח מאוד, הוא יכול לחשב מסלול מחדש ולהגיע לעמדה חדשה. בכל זאת השתנו פה התנאים, אז אני לא מתכוון לתפוס את אמיר על מה שאמר לפני 4 ו-5 ימים, ואני מקווה שגם אף אחד אחר לא יעשה את זה. יש פה דבר גדול ואפשר ללכת אליו. יכול להיות שתמצא את מקומך דווקא בכחול לבן לדוגמה? לא יודע, אני באמת לא נפגשתי בשבועות האחרונים ככל שאני זוכר גם בחודשים האחרונים עם אף אחד בכחול לבן, לא דיברתי באופן כזה, כלומר שמכוון לשאלה שאת שואלת, מגעים או דיבורים מהסוג הזה עם כחול לבן או מישהו מהמרכיבים שם.
אני לא יודע, אני כרגע ממוקד בתוך מפלגת העבודה, ורוצה להביא אותה למקום הנכון שתעשה את הדבר הנכון. איך עושים את זה? מה אתה מתכוון לעשות? אני אגיד לך מה אני לא מתכוון לעשות, אני לא מתכוון לחכות לוועידה. אני חושב שיש גם חוסר תום לב בלקבוע ועידה ערב אחד לפני שנסגרות הרשימות. לכן ברור לי שההחלטה מונחת לפתחו של יושב ראש המפלגה, לפתחו של אמיר פרץ. אני מתכוון לעשות מה שאני יכול כדי לגרום לו, להביא אותו להבנה שזה המעשה הנדרש, לדבר איתו, לנסות לשכנע אותו, לנסות לגרום שאחרים ידברו איתו בתוך המפלגה, מחוץ למפלגה. אני מקווה מה עונה לך כשאתה אומר לו, אמיר, צריך לעבוד, צריך לעשות חיבורים, מה עונה לך? יאמר לזכותו של אמיר שאת האסטרטגיה הזאת שאנחנו רואים שמפלגת העבודה לקחה, אף אחד לא מכר לו, הוא באמת מאמין בזה. אני חושב שזה בטווח הארוך יעד של מפלגת העבודה, לנסות ולבנות גשר לאותן אוכלוסיות שלא באו איתנו הרבה שנים, אבל הבעיה היא שאתה לא יכול להחליף DNA של מצביעים ושל תומכים של מפלגה בשלושה ארבעה שנים. אז כשאתה שומע היום בבוקר את המפלגה מגיבה, נהווה אלטרנטיבה למצביעי ימין, זה משהו שאתה מתחבר אליו או שעבדה לו הדרך? תראי, אני מאוד מקווה שהניסוי הזה יצליח, אבל אני לא חושב שבשלושה שבועות, אני בספק אם זה לא אימור גדול מדי לקחת על החיים של המפלגה וגם על הסיכוי של המחנה כולו. אני חושב שצריך ללכת בדרך אחרת, בדרך של חיבורים שייצרו שלם שגדול מסך כל חלקיו. זה הדבר הנכון לעשות. בינתיים גם בסקר או בשניים האחרונים, אנחנו לא רואים את המפץ הגדול שבא מהימין לכיוון מפלגת העבודה, הוא עוד יכול לקרות. ושוב, אני נותן קרדיט לאמיר זה שהוא באמת מאמין בזה, רק שאני חושב שבסוף, בנקודת הזמן הזו, זה אימור גדול מדי לקחת על מפלגת העבודה. חבר הכנסת שמולי, אני רוצה לשאול את מורן, מבחינת הניתוח וההתנהלות של אורלי לוי, הרי היא באה למפלגת העבודה וקיבלה, הציבה כל מיני תנאים, ואמיר פרץ די נתן לה את הכל. היא לא אשת שמאל. היא יכולה למצוא את עצמה בקונסטלציה כזו, בחיבורים כאלה עם מרץ, העבודה, אהוד ברק וכדומה? היא לא אשת שמאל, ויש גם הבדלים די גדולים בין התפיסות שלהם. אתה יודע, מדובר בסופו של דבר בפוליטיקאית שאת רוב הקריירה הציבורית שלה עשתה בכלל במפלגת ישראל ביתנו, לצידו של אביגדור ליברמן, היא לא מזדהה עם הקו של מפלגת העבודה בשום צורה. אבל אמיר פרץ לקח אותה, היא הייתה היחידה אגב שלא דיברה איתו על המקום הראשון, אז בעניין הזה היה נוח, יהיו שיגידו שהוא גם ביקש להרחיב לעצמו את מרחב התמרון בכל מה שקשור לכניסה לממשלה אחר כך, אבל הוא בנה איתה איזשהו טיקט חברתי שמכוון לפריפריה ולא עוד כל מיני מקומות, ועל הדרך מסתכן למעשה בקרסום של הבייס או בהברחת הבייס שלו, וכאן למעשה הוא לוקח את האימור. והבייס הזה שמפלגת העבודה יודע לנקום, הוא כבר נטש את מפלגת העבודה בכל פעם מסיבות אחרות. הפעם זה נראה כאילו מעשה גמור. תראה, יש פה עוד פעם, המהלך הזה הוא מהלך שיש בו הרבה מאוד סיכון, וחלק מההתנגדות שלי או לקו הזה שמוצג, זה מביאה מהמקום הזה. זה נכון מה שמורן אומרת, אבל זה נכון, אפשר להגיד זה על הרבה גורמים בשמאל. יש פערים אידיאולוגיים, יש גם חשבונות אישיים. השאלה אם זה עכשיו... זה לא גורמים בשמאל, היא באה מישראל ביתנו. נכון, אבל אני לא יודע האם הקרבה בין תמי זנדברג לאהוד ברק שנוצרה הלילה, היא פחותה מהקרבה בין ברק לאורלי לבני לאילן גילון. בסוף יש פערים, זה ברור, יש גם עניינים אישיים, אבל אני חושב שטובת המחנה וטובת המפלגה זה לשים את הדברים האלה בצד ולהסתכל על התמונה הגדולה. אם בסוף הבחירות האלו נצליח להגיע למצב, ושוכחים בכל הקוניונקטורות האלו, למצב שבו מחליפים את השלטון כי הגוש גדל, אז השגנו את כל מבוקשנו. אז שורה תחתונה, חבר הכנסת שמולי, ואנחנו צריכים לזקק את מה שאתה אומר כאן, אתה אומר כך, אני קורא לאמיר פרץ לחשב מסלול מחדש, קורא משהו במחנה שלנו, אני לא מתחייב להישאר במפלגה הזו אם אני רואה שדברים לא זזים. השורה התחתונה השורה התחתונה היא שאני אעשה כל מאמץ כדי להביא את המפלגה שלי למקום הנכון. אם לא, אני עכשיו מה עושים? אני לא רוצה עכשיו לתת אולטימטומים ואיומים לאף אחד. אגב, ניצן הורוביץ אומר באופן חד משמעי שאמיר פרץ אמר לו שהוא מעוניין להיכנס לממשלה, והוא אמר את זה יותר מפעם אחת, אני מדברת על ממשלה בראשות נתניהו, אם וכאשר הדבר הזה יקרה. אתה מכיר דבר כזה שזו התוכנית שלו? אני לא מכיר דבר כזה, אני גם שאלתי את הדבר הזה את אמיר בשיחתנו האחרונה, הוא הכחיש את זה מכל וכל. הוא יושב ראש המפלגה שלי ואין לי ככה סיבה לא להאמין לו כאשר אנחנו נמצאים ב... מבחינתך זאת אופציה? אופציה מה? להיכנס לממשלה עם נתניהו, אם וכאשר תהיה סגירה כזו. אני מזכיר שלפני ארבעה חודשים העמדה שלי נשמעה באופן נחרץ לגבי כניסה לממשלת נתניהו. קל וחומר כניסה לממשלת נתניהו עם כתבי אישום.
אז בוודאי שלא, ואני חושב שבקונסטלציה הזאת שנוצרה, יש עוד מהלכים שניתן לעשות במעט הזמן, וזה הדבר שאני מתכוון לעשות. חבר הכנסת איציק שמולי, תודה רבה לך אדוני שהגעתנו לאופן, לתת לנו תגובה ראשונה שלך לאיחוד המפתיע והדרמטי הזה, לא מפתיע, אבל בהחלט דרמטי במחנה שלכם שם, תודה רבה לך, נמשיך לעקוב.